אנחנו בחלק השני של המשנה ב', רבי חנניה בן תרדיון אומר, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב ליצים, שנאמר במושב ליצים לא ישב. שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה שרויה ביניהם, שנאמר אז נדברו ראי השם איש אל ראהו. מניין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר ישב בדד ועידום. רבי חנניה בן תרדיון, תנא קדוש עליון מאוד בדורו של רבי עקיבא, גם רבי עקיבא אחד מעשרת הרוגי המלכות, וגם רבי חנינא בן תרדיון אחד מעשרה הרוגי המלכות. הבת שלו הייתה נשואה לרבי מאיר בעל הנס, ובאמת הוא מהגדולים שלנו. שסופר עליו שהוא הלך לבקר את רבו שהיה חולה, ואמר לו הרב שלו, תגיד, מה אתה עושה? למה אתה מתעסק עם האומה הזאת שמהשמיים קבעו שהיא תבוא ותחריב את ביתנו ותהרוג את טובי בנינו, ואני שומע עליך שאתה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים, למה אתה עושה את זה? הרי אתה יודע שזה סכנה. אז הוא אומר לו, ענה לו תשובה, מן השמיים ירחמו, אני אחראי לזה שהתורה תשמע בישראל, ואני לא אפסיק. כך אמר רבי חנניה בן תרדיון, ואני לא אפסיק. אמרו חכמים, לא היו ימים מועטים עד שנפטר רבי יוסי בן קיסמה, ובאו כל גדולי רומי לבקרו, ובדרך הם ראו את רבי חנניה בן תרדיון. אמרו לו, מה אתה עושה פה? אמר, אני יושב ולומד תורה. אמרו לו, אבל אסור. הוא אמר, אז מה אם אסור? לקחו את התורה הזאת, הביאו ספוגים של צמר, שמו את זה על ליבו, קרחו את התורה הזאת מסביב לו, ולצערנו הרב, האינקוויזיציה הראשונה שאני מכיר זה זאתי. העלו אותו על המוקד, ומסופר שם עוד כמה דברים, אבל תראו מה זה. תראו מה זה גדולי ישראל, מה זה בשבילהם להילחם על כל כבוד של תורה, על כל מילה של תורה. ראוי להזכיר גם את ידידי וראי שאח כאח היה לי, את אלישע, את רבי אלישע וישליצקי, שגם הוא באמת מסר את נפשו על התורה בארץ הזאת, בכל מקום, באהבה גדולה, חיטט את רגליו, היה מגיע בזמנים לא זמנים, גם לפה. אמרנו לאלישע, אנחנו רוצים שתבוא לתת פה שיחה. כל שנה הוא היה בא איזה פעם, פעמיים, רוצים שתבוא לתת פה שיחה. היה בא בצבא, כשהייתי מבקש ממנו לבוא, היה בא לכל מקום. העמיד בידיים שלו, העמיד ערים שלמות, העמיד את התורה בתוך הערים האלה. והקדוש ברוך הוא לקח לנו אותו, בן 65 בערך, צערנו הרב. אמרו לו תלמידיו, לפני שהוא נפטר מן העולם, מי יודע כמה זה לא קשור לאלישע גם כן, מה אתה רואה רבנו? עלה באש, עלה בסערה השמיימה, אמר להם, גבילין נשרפים ואותיות פורחות באוויר. לא קרה לאות אחת, אמר רבי חנניה בן קיסמא, אמר בן תרדיון, לפני 2000 שנה, לא קרה לאות אחת של התורה ששרפו על הגוף שלי כלום. רק הגביל נשרף. האותיות נשארו שלמות. רוצים הוכחה שהאותיות נשארו שלמות? תסתכלו פה ימינה ושמאלה. צדק. הרומאים ששרפו את הספר תורה נשרפו ונעלמו מן העולם. והספר תורה שנשרף ממשיך להיות ספר התורה שאותו אנחנו ממשיכים. כמה הוא צדק. והוא אומר את זה כשהוא נפטר מן העולם, אבל איך תורה תיפטר מן העולם? מה שאמרתי זה גם קצת הקדמה לחלק הזה של המשנה. אומרת המשנה כאן על אותו פסוק שאנחנו מכירים בתהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובמושב ליצים לא ישב וכו', וזה קים בתורת השם חפצו. טבעיות השיח של שניים שנמצאים ביחד, נוסעים באוטו בטרמפים, הולכים לטיול, מטיילים, כל מיני עניינים וזה, בטח חברותא, תורה. תורה אצלנו
זה לא איזשהו משהו שאתה שומר אותו בכספת והולך ומוציא אותו איזה פעם ביום מהנפטלין שלו לכמה דקות. תורה זה החיים שלנו. מדברים תורה, שמחים תורה, בדיחות מתוך תורה, הכל תורה. זה חלק מאוד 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 מהותי. ושניים, והדגש כאן הוא על שניים כאן שלומדים ביחד, כתוב דרך אגב בגמרא בברכות למד א', אסור לדבר דברים בטלים. יש דברי חולין, תשמע, בוא נעבוד יחד, בוא נעשה טיול יחד, בוא נעבור על המפה, נלמד את המסלול, זה בסדר. אבל לדבר עכשיו, לשבת בחדר ולהגיד, תגיד, יש משחק בין ברצלונה לריאל, אולי כבר זה לא רלוונטי מה שאני אומר, אבל פעם זה היה רלוונטי, בין ברצלונה לריאל, מה אתה אומר? שכחתי אותו, מסי ינצח או רונלדו, אני יודע איך קוראים אותו, האם הוא ינצח או זה ינצח? כן, לא, מתווכחים מתבייש להגיד את זה עכשיו פה, אבל זה מה שאומרת הגמרא. עכשיו זה עונת כיוון שאני פעם מאוד מאוד אהבתי את זה, אני מודה, עונת ה-NBA וזה. גם עכשיו בטח אני מתאר לי מה מתגלגל בעולם עם מייקל ג'ורדנים החדשים. אני אז נעצרתי במייקל ג'ורדן. כתוב באגרות, האדם הישר, באגרת המפורסמת, אגרת תקופה של הרב, נדמה לי, אדם ישר וטוב, זה מה שאנחנו רוצים לחנך את ילדינו, זה מה שאנחנו רוצים לחנך את עצמנו. להיות אדם ישר וטוב, אני מוסיף עוד שלוש מילים, אולי ארבע, מתוך קריאה בשם שמיים. זה לא אדם ישר וטוב לא קורה מאליו. אדם ישר וטוב זה אדם שיושב וקורא בשם שמיים. יושב ועוסק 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 ולומד ובונה לאט לאט את כל המידות הטובות והישרות שאיתם אפשר להתקדם, וטובים השניים מן האחד. אני אסיים בזה, יש פסוק חריף ביותר. חרב על הבדים ונועלו, אומר דוד המלך, חרב על הבדים ונועלו, זו חרב שמונחת על צווארם של תלמידי חכמים שיושבים ולומדים לבד. חרב מונחת על צווארם. מסביר המהר"ל מפראג, כשאדם לומד לבד, שהתורה, כאשר אדם מוציא תורה בפה, היא נקראת תורה גמורה. אתם שומעים? כשאדם לומד רק בעיניים, זה לא תורה גמורה. כשאדם מוציא את התורה מהפה, זה תורה גמורה, אומר המהר"ל, וזה שייך בשניים שצריך להוציא. איך אני אלמד? איך לירז ושחף ילמדו? מה, נעשה... לא, אתה אומר לו, אני מבין ככה, לא, אני מבין ככה. מתבררת התורה, ככה מתבררת תורה שלמה. אבל אחד... אפילו אם מוציא מן הפה, הרי אפשר שיהיה בלא דיבור. פעם אתה מוציא, פעם אתה שותק, פעם הרהור, פעם מסתכל, פעם עניינים אחרים בראשך. ולכן, פעמים הרבה אינו מוציא מן הפה רק בעיון בלבד, וזה לא נחשב, ולכן זה לא נחשב דברי תורה, ולכן צריך לדעת שללמוד בשניים זה לא רק רעיון טוב, אלא במהות העניין, זה מביא הרבה ברכה. תזכרו מה זה. אני אומר לכם עוד פעם, נכון שבשלבים מסוימים בחיים אפשר ללמוד גם לבד, אבל בשלבים האלה שלנו, חרב על הבדים ונועלו. זאת חרב שמונחת לתלמידי חכמים שלא לא, לא, לא רוצים ללמוד ביחד. הגמרא אמרה במקום אחר, או חברותה או מיטותה. או לומדים בחברותה, ואז התורה היא שם חיים, או כשאתה לומד לבד, לך תדע לאן תגיע עם הלימוד הפרטי שלך. ברוך השם, מגבירים פה את הלימוד. יום חמישי.